שלנו, תפארת ישראל, פרק ו', דיבור המתחיל והרמב"ם. כן, הנושא שלנו בפרקים האלה, ו', ז', ח', זה טעמים מצוות. אז הוא מביא שלוש שיטות בשיטת הרמב״ם, שהטעם הוא שכלי, והטעם של זאת אומרת השכל צריך לגזור את טעמי המצוות מהשכל. שיטת הרמב"ן, שטעם המצוות הוא חינוך, זה לחנך את האדם, מידות, צריך לגזור את טעם המצוות מן המידות. ושיטת המהר"ל, שטעם המצוות הוא רצון השם, הרצון, ככה השם רצה, רצון למעלה, למטה שכל, למטה מידות. הרצון הוא לא רצון שאין בו שכל, כיוון שזה רצון השם זה שכלי, אבל לא כיוון שזה שכלי זה רצון השם. אם אתה תגיד כיוון שזה שכלי זה רצון השם, אתה מכופף את השם לשכל, וכיוון שזה שכלי זה מידותי. כיוון ששכלי למידותי חינוכי, ולא להפך. לא כיוון שזה מידות טובות, אז זה שכלי. כי אז אתה מכופף את השכל לחינוך האדם. לא. צריך לכופף את חינוך האדם למידות טובות לשכל. בגמרא כמעט אף פעם לא כתוב הלכה ככה, הלכה ככה, ואם כתוב בראשונים שזה תוספה של הרבנן סבוראי, תלמידי האמוראים. הגמרא לא מתעסקת לדעת אם זה טוב או רע, היא מתעסקת לדעת אם זה אמת ושקר, ואם זה שקר זה רע, ואם זה אמת זה טוב, ולא להפך. שאני אחליט אם זה טוב או רע, על פי זה אני אחליט אם זה אמת או שקר. אז מתוך השכל מופיע הטוב, הרע, מידות טובות. אז זה הסדר, הרצון, השכל, המידות. זה לא סותר, ודאי שיש שכל, אבל יש שכל כי יש רצון, ודאי שיש חינוך, כלומר מידות טובות, ודאי, בגלל שיש שכל ובגלל שיש רצון. זה התבנית של כל הפרקים הבאים.
אז הוא דן ב... בסוגיה, על יסוד הגמרא. הוא אומר, על כאן סיפור יגיעו ברחמך, הוא מתפלל, ריבונו של עולם, ריחמת על ציפור, אז רחם עלינו. משתקים אותו. למה? שתי דעות בגמרא. מפני שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא, מפני שמטיל קינה במעשה בראשית. למה על הציפור השם מרחם, ולא על בעל חיים אחר? מרחם אבל כל מעשה. למה שיהיה אי צדק, אם זה עניין של רחמים? ודעה השנייה, כי עושה מידותיו שגזרו רחמים ונם אלה גזרות. אותו אנשים. אז כבר הוא דן בזה, עכשיו הוא מגיע לשיטת הרמב״ם. והרמב״ם ז"ל כתב בספר מורה נבוכים, כי תם שילוח הקן, כי הביצים ששוכבת עמם עליהם והאפרוחים צריכים לעמם. על הרוב יש סיבה להניח הכל. אם אתה תגיד לשלוח את האם, הבנים, האפרוחים והביצים תיקח לך, את יצרוב, הביצים והאפרוחים, הם עוד לא מוכנים. אז אתה לא תיקח כלום. ואז, וכדי לחסוך צח, ואם אלו הצערים הנפשיים, חסה התורה עליהם מבהמות ועופות, כל שכן מבני אדם. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות לכאוב צער לאם. זאת אומרת, אם אתה לוקח את האפרוחים, אתה גורם צער לאם. ואם תהיה שולח את האם, ואומרים לך, מותר לך לרק את אפרוחי ביצים, אתה לא תיקח. ואז לא יהיה צער להם. זה לשון הרמב״ם בעצמו. כי הביצים אשר שכבה האם עליהם, והאפרוחים הצריכים לאימם, על הרוב אינם רואים לאכילה, וכשישלח האם ותלכה, לא תצטער בראות בקרחת הבנים. ועל הרוב יהיה סיבה להניח הכל. כי מה שאלוקח ברוב הפעמים אינו רואה לאכילה. כלומר, א', האם לא תהיה נוכחת בלקיחת הביצים, זה יחסוך לצער. ב', על פי רוב, הוא כבר לא ייקח את הביצים. גם הוא צריך כל פעם לשלוח אותה, היא חוזרת, לא יוזר, שלח תשלח, כתוב אפילו אלף פעמים. אז זה תרחה, והם לא ראויים לאכילה. נעזוב. כלומר זה לחסור צער מן הציפור. אסור לצער ציפורים. קל וחומר, אסור לצער בני אדם. זה הכל. זה השכל אומר, אסור לצער בני אדם וגם, וגם בעלי חיים. למה לא מביא את הרמב״ם השני? וזה הרמב״ם שני. ויכול תפילה שיש תגיע אותו. יש לי סתירה ברמב״ם. טוב, זה דיברנו בפעם הקודמת. לא היית? דיברנו בריחות. ותירצנו את סתירה ברמב״ם. אבל לא משנה. מה כתוב שם בהלכות תפילה? הרמב״ם אומר משתיקים אותו. אבל גם הרמב״ם במורה נבוכים יודע שכתוב משתיקים אותו. לא רק שהוא יודע,
אלא הוא מביא. אני אומר ככה, ולא תקשה על אומרם, אומר על כאן סיפור יגיעו הרחמך, כי הוא לאחד משתי הדעות אשר זכרנו. רוצה לומר, דעת מי שחושב שאין טעם לתורה, לרצון הבורא יתברך. אנחנו נמשכנו אחר הדעה בית עד כאן. לא חתו אדוני, אנחנו נמשכנו. אז הרמב"ם אומר, אבל למה אתה אומר שיש טעם, שזה רחמים? הרי כתוב בגמרא, הוא אומר שזה רחמים, משתים אותו. אז אומר הרמב"ם, זה דת יחיד, זה לא להלכה, זה מחלוקת בגמרא. האם יש טעם למצוות שכלי או זה רצון השם? ואני אומר שזה רצון השם, שזה שכלי ולא רצון השם. אמנם אפשר לקשות על הרמב״ם ששם זה מובא כדעת יחידה, ולא כתוב שם שזה בסדר. הרמב״ם אומר בסדר, זה לא חייב להיות שכל פעם שיש מחלוקת מזכירים בגמרא שתי הדעות. יכול להיות שהגמרא אחת דעה א', גמרא אחת דעה ב', וזהו, תשבור את הראש. התוספות לא יסכים עם זה. זאת אומרת, זה מה שנקרא סוגיות חלוקות. התוספות לא מסכים שיש סוגיות חלוקות. התוספות אומרים כל הסוגיות הן מותאמות. לכן הרמב"ם, התוספות אומר, הנה פה כתוב ככה, בגמרא אחרת כתוב אחרת, אז מה הוא אומר? לא קשיא, מקרה כזה, מקרה כזה. הוא אף פעם לא אומר, טוב, במסכת ברכות זה ככה, במסכת חולין זה אחר. רק לפעמים, לא יודע, פעם במסכת, בלית ברירה התוספות אומר סוגיות חלוקות. אבל זה לא השיטה שלו. השיטה שלו זה לגלות תנאי משנה בכל סוגיה שלא מוזכרים, בזה, בזה, ועד אין סתירה בין הסוגיות. קוראים לזה פלפול. הפלפול זה גילוי תנאי משנה. יש מאמר, מאמר הראייה, שני בתי אב בישראל, מסביר שיטת הרמב״ם, שיטת הדוסות. הרמב״ם זה לא שיטת הפלפול, הוא אומר שם ששיטת הביקורת. זאת אומרת, יש סוגיה א', סוגיה ב', דוחים סוגיה א', מקווה סוגיה ב'. ביקורת. זה כן, זה לא. יש מחלוקות בין חכמים, צריך להכריע. הרמב״ם. תוספות אומר, לא, לא, לא. לא ייתכן שרבינה ורב אשי שמרחו את השעס עשו סוגיה אחת ככה, סוגיה אחת ככה, בלי להזיר אותנו. לא, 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 למה לא? כן, הוא ככה, אני אומר ככה. אז הרמב"ם אומר, יש מחלוקת בין החכמים, האם המצוות זה שכל או זה רצון. הסוגיה על כאן סיפור זה רצון. ויש, ואנחנו פוסקים על פי הסוגיה, שזה שכל. זהו. אנחנו קודם. זה גם שכל, גם רצון. אבל השאלה היא, האם זה רצון כי זה שכל, או זה שכל כי זה רצון? גם הרמב"ם מסכים שהרצון הוא מעל השכל. הרבה פעמים הוא אומר מאוד מיוחד, למה זה ככה, למה זה ככה? הוא אומר, אני לא יודע, ככה השם רצה. אני לא יודע, למה השם ברא את העולם ככה ולא ככה? זה רצונו, זה רצונו, זה רצונו. ובמצוות הוא אומר,
יש שכל, לא רק רצון. מה? הוא לא חולק על זה שהשכל הוא רק חלק מטעם המצווה, כי המצווה היא אלוקית. כן, נכון. זה מתאים את המצווה, זה לא טעם המצווה. נכון, מסכת ברכות, הוא קורא את זה שהגמרא אומרת, אין טעם. אין טעם. זה רצון וזהו. אל תחפש טעם. אחרת למה ציפור ולא דבר אחר? או אותו ואת בנו. לא תשרתו יום אחד. אז אם אני שוחט אחד בבוקר ואחד לפני השקיעה, אסור. אני שוחט אחד לפני השקיעה, אחד אחרי השקיעה, מותר. איפה השכל? מבחינה, אם זה עניין של צער, זה אותו צער. אז אתה חייב לומר שזה לא שכל, זה רצון. זה נגד הרמב״ם, גם נגד הרמב״ן. זה מידות טובות. קוראים לזה הדילמה אצל הגויים. הדילמה של אתיפרון, או תיפורון. סוקרטס שואל את תלמידו אתיפרון. האם השם, האם האדם הזה הוא חסיד בגלל שהוא מתנהג יפה וזה מוצא חן בעיני השם, או הוא חסיד בגלל שהוא עושה רצון השם ומה שהוא עושה זה טוב, כי זה רצון השם. האם המעשים הם טובים כי הם רצון השם, או המעשים הם רצון השם כי הם טובים? אם אתה אומר המעשים הם רצון השם כי הם טובים, אתה מכופף את השם לעמוד מידה אנושיות של טוב ושל רע. ואם אתה אומר הם טובים כי הם רוצים השם, אז אתה נכנס לכך שזה יכול להיות שרירותי. ואם האל יגיד להרוג, אז יהיה טוב להרוג. כל דבר שהוא יגיד, בגלל זה זה יהיה טוב. זה הדילמה של אתיפרון. שהוא לא משיב. הוא דן בזה לכאן ולכאן. ואנחנו אומרים בוודאי, זה לא רצון השם כי זה טוב, אלא זה טוב כי זה רצון השם. ואם השם יגיד להרוג, תפתח חומש, תראה כמה פעמים זה טוב. מות יומת, מות יומת, לא תחיה, כל נשמה. אז זה רע, לא. זה טוב. הוא התווכח, שאול. המלך, למה, מה? וירף בנחל. תינוקות, מה? אבל הוא לא צדק. אז יש שם מביאים הוכחה שזה רצון השם כי זה טוב. אם זה לא טוב, אז זה לא... אברהם אבינו התווכח עם ריבונו של עולם, שופט כל הארץ ויעשה משפט. הנה, אתה רואה ששופט כל הארץ כפוף למושגי המשפט של אברהם אבינו. דחייה, א', אבל בסופו של דבר השם עשה מה שרצה ולא מה שאמר לו אברהם אבינו והחריב את זה. ב', מה
אברהם אבינו שופט כל הארץ לעשה משפט, וזה לא דבר סודי. זה לא בגלל שאברהם אבינו הוא חידש את החידוש הזה, זה השם אמר לו. זאת אומרת, זה לא שהוא מקשה קושיה מתודעתו המוסרית אל השם, אלא הוא מקשה קושיה על השם משני דברים סותרים שהשם אמר. זה בסדר, כמו שיש סתירה בין שני פסוקים או סתירה ברמב״ם. אני אומר, אז איך אתה מעיז לקשות קושיה לרמב״ם? מי אתה? אני לא מקשיב, אני מתבקר עם הרמב״ם. זה רמב״ם, איזה רמב״ם? יש סתירה ברמב״ם, יש סתירה בפסוקים, יש סתירה במה שריבונו של עולם אומר. אבל לא שאברהם אבינו מעצמו הוא חולק, ההוכחה הזאת היא לא שווה. בסופו של דבר השם לא שמענו. זה נכון שאברהם אבינו היה לו נטייה גדולה של חסד. אז הגר"א בספר כל אליהו אומר, זה הניסיון, שזה נגד נטיית החסד. זה הניסיון של ברית מילה. מסכן לוקח תינוק, חותר ותינוק בוחר. זה ניסיון. כי אברהם אבינו לא רצה שאף אחד לא יבכה. וכמובן הניסיון של עקדת יצחק. עוד יותר. טוב, אם כן, אומר המהר"ל, שהסוגיה הזאת של שילוח הקן מסכת ברכות היא לפי דעה שאחת, ש שאין טעם למצווה. ואנחנו רואים שכן. זה האמת. כי יש להפליא הפה והפה על הדברים האלו. לומר המשנה שנויה והיא מחלוקת. והמוראים פרשו בטעמה, ולא ראינו ולא שמענו מוצא פה ומצפצף נגדה. כלומר, איך אתה אומר הרמב״ם שזו דעה אחת, יש עוד דעה? איפה הדעה השנייה? למה היא לא מופיעה במשנה? ולא רק זה, אלא המוראים מפרשים את המשנה. אז אפילו אם אתה תתעקש לומר שהמשנה הזאת היא לא לכל הדעות, אז למה המוראים לא דנים בזה? ומסבירים. יש כלל בהלכה שאם יש דעה בתנאים והמוראים מסבירים, או יש דעה והמוראים והמוראים אחר כך מסבירים, היא להלכה. לכן הם רואים צורך להסביר, לפרט. אז אם זה לא להלכה, למה לתרוח? לכן א', לא הביאו דעה אחרת, ב', הסבירו. זה כבר תירצנו מראש שזה שיטת הרמב״ם, שיש סוגיות חלוקות בש"ס. יש סוגיה שהיא להלכה וסוגיה שאין להלכה, מה שנקרא שיטת הביקורת. לא ביקורת על חז"ל, אנחנו הקטנים, אבל שיטת הביקורת שסוגיה א' וסוגיה ב', לקבל סוגיה ולדחות סוגיה. תרצנו לראש את הקושיה הזאת. כל פנים, הרמב״ם הולך לפי שיטה שיש טעמים במצוות, וגם היא שנויה בלשון המסכת מגילה. אותה סוגיה של ברכות, גן ציפור, נמצא במקום שני, אז זה עוד יותר מחזק, וגם שם אין פוצה ומצפצף. כלומר, על הכל שינו על ההלכה, זה קשה לומר. ומכל שכן
דבר שהוא מגיע לאמונה, זה מעיקרי האמונה. האם יש טעם למצוות או אין טעם למצוות, זה מעיקרי האמונה. לא יכול להיות מחלוקת בכלל בדבר שהוא מעיקר האמונה. יכול להיות מחלוקת להלכה, מה מברכים על האוכל הזה, על האוכל הזה, אבל לא יכול להיות מחלוקת באמונה. לא יכול להיות מחלוקת אם השם יש לו גוף או אין לו גוף, כי או שיש לו או שאין לו. איך לא יכול להיות מחלוקת? זה מין מחלוקת במציאות. יכול להיות מחלוקת מה אני צריך לעשות, אבל לא יכול להיות מחלוקת עיקרי אמונה. הלכה זה פרטים, אבל יסודי הדת, אין דבר כזה מחלוקת. הוא אומר, לא יכול להיות מחלוקת על גופו של העץ, על הגזע, גזע אחד. אחר כך הגזע, אומר המהר"ל, מתפרד לכל מיני ענפים ועלים, אלה לכאן, אלה לכאן. אז יש יסודות אמונה, אחר כך זה מתפרד לפרטי הלכה. אין מחלוקת בענייני אמונה. צודק. אבל בכל זאת מצאנו מחלוקות בענייני אמונה. לא נכון. מצאנו מחלוקות חינוכיות, מה להדגיש, מה לא להדגיש. אז התלמידי הבעל שם טוב, הבעל שם טוב אמר, צריך להדגיש שהקדוש ברוך הוא מלך על הארץ כבודו. ותלמידי הגר"א אמרו, לא, לא להדגיש. כי אם מלך על הארץ כבודו, אז אפשר גם ללמוד תורה בשירותים. כי גם שם כבודו. אבל אין מחלוקת שמלא יכול לארץ כבודו. אלא בעל שם טוב אמר, אם הרבה נחזור על זה, זה יחזיק ירד שמיים. והגר"א אמר, אם הרבה נחזור על זה, זה יקלקל ירד שמיים. הכל מלא כבודו. גם החזיר מלא כבודו. גם לטייל מלא כבודו. אז במקום ללמוד תורה, אני אטייל. מה, הטבע לא מלא כבודו? אז זה לא מחלוקת אם אני יכול לארץ כבודו, זה מחלוקת אם להדגיש את זה או לא להדגיש את זה, לחנך על פי זה, לא לחנך על פי זה. זאת המחלוקת. זה יכול להיות. לדבר על ארץ ישראל, לא לדבר על ארץ ישראל. בגלות. אתה מדבר על ארץ ישראל, אתה מבלבל את האנשים. לא, אתה מדבר על ארץ ישראל, אתה מחזק את האנשים בקיום תורה ומצוות, כי צריך לשמור עליהם בגלות, שיהיה לנו כשנחזור לארץ ישראל. זה מחלוקת חינוכית. אבל ביסודות האמונה לא יכול להיות מחלוקת. בפרטי אמונה כן. האם עשרת השבטים יחזרו או לא יחזרו? ודאי, אם לא יחזרו, זה עצוב מאוד. אבל הם לא יחזרו. שעם ישראל יחלה או לא יחלה, לא, זה מיסודת האמונה. עם ישראל לא יחלה. אבל אפשר שנאבד את שר השבטים. מה? כן, אם יש טעם למצוות או לא. זה הבנה של המצוות. זה גזירה, רצון השם, או זה שכל. מחלוקת יסודות האמונה. מה זה המצוות האלה? בשבילה יש מצוות. למה הוא נותן מצוות? כשיש מצוות זה מסכימים. אבל מה זה מצווה?
ודאי לרמב"ם זה גם רצון השם, זה לא פרוטקטה. ודאי, זה רצון השם. אבל הוא יגיד, השם לא יצווה דבר לא שכלי. ודאי שיש, מה הכל מה? למה אותו בן בנו, אם תלשת ככה, ודאי שלא שכלי. הרמב"ם, מורה דבוכים. לא זוכר כמה, 14 פרקים האחרונים. הוא מסביר כל המצוות אחת לאחת. וכי יש, כשיש מצווה שלא מצא להסביר, הוא אומר, טוב, אני לא מצא. זה יוצא דופן, הוא לא מצליח, אבל הכל הוא מסביר. אפשר להתווכח עם ההסבר שלו, לא, אבל זה לא הנושא. הוא אומר, הכל זה שכלי. אתה יכול לומר, הרמב"ם מתווכח במורה נבוכים עם אנשים שכליים, עם תלמידי אריסטו. אריסטו, הכל חייב להיות שכלי. מה שלא שכלי, לא קיים. אז הוא חייב לדבר שכלי. כמו קורבנות, שהוא מסביר שכלי. קשה מאוד להסביר שכלי. בשביל מה אתה שוחד ואימה? ולמה ככה ולא ככה וכן ככה ולא ככה. הוא מסביר הכל שכלי, מורנו. הוא אומר, הגויים עבדו עבודה זרה, ואנחנו צריכים לחלץ מעבודה זרה, אז הלכות קורבנות הם כמו הקורבנות של הגויים, אלא הם עושים לאלילות, ואנחנו עושים לשם. הסביר שכלי. וקיבל על זה מבול קושיות. אבל במשנה תורה הוא אומר, יש חוקים ויש משפטים. משפטים, טעמם ברור, חוקים, גזרות. וצריך לשמור את החוקים ואת המשפטים. וכל הקורבנות, הוא אומר שם, זה חוקים. אז יש סתירה רמב"ם, רמב"ם? לא. מורה נבוכים, הוא כתב לתלמידי אריסטו. משנה תורה הוא כתב לתלמידי עטרת ירושלים. ועוד ישיבות. בשיחות הרב ציודו הוא משתמש בתירוץ של רש"י, של תפילתו. כן, זה הבאנו בפעם הקודמת. הסתירה ברמב"ם. זה אותו תירוץ, זה משנה תורה, וזה מורה נבוכים. כן, זה תפילה וזה תורה. כן, ובתורה מותר לעלות סברות. ואם הסברה היא לא נכונה, אז לא קרה כלום. מה, אין בגמרא, אבא מינה נדחית. אבל בתפילה אי אפשר לומר סברות. זה מוחלט, ודאי שלא. זה הבאנו פעם הקודמת. אז לכן, הרמב״ם, גם במורה נבוכים הוא אומר לפעמים, זה גזרה אלוקית. אי אפשר לדעת למה. אבל הכיוון הראשי של מורה נבוכים, זה ודאי להסביר הכל סופי. אותו דבר אני יכול לומר על תמי מצוות. רבי יהודה לוי אומר, לא, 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 לא לעסוק בתמי מצוות. הרמב"ם, מורה נבוכים, כן לעסוק בתמי מצוות. אם אתה לא עוסק בתמי מצוות, זה ביזיון. כי גם בן אדם, הוא לא נותן פקודות בלי טעם. לפעמים יש בצה"ל פקודות, שאחר זה זה נקרא. מה? לא, להסיק את החייל. צריך שיהיה עסוק. עבודות רס"ר? מה? עבודות רס"ר. עבודות רס"ר. תקח את הערימה הזאת, תעביר לפה הערימה, כי זה לא טוב שהחייל מסתובב ללא מעש. כבר אמרתי את העצה. לקחת פלייר וללכת במחנה עם פלייר. אז אתה משדר שאתה עסוק ולא יטילו עליך עבודות רס"ר. אחרי תראה, רס"ר אומר, בואי נחייל, מה אתה עושה?
שום דבר, שום דבר. אני לא אוהב את זה, דבר, תביא אותה רימה. אז אתה הולך עם פלייר, אתה משדר שאתה עסוק. אז אומר הרמב״ם, גם בן אדם לא מתנהג ככה. אתה, זה גם בהלכות עבדים. לא תעביד אותו בפרך. אחד מהגדרים של פרך, זה סתם לתת לו עבודות שלא צריך. תמלא פה, שם מפה תמלא פה, לא. והרב יהודה הלוי אומר לו, זה גזרות אלוקיות, זה רצון השם, צריך לעשות רצון השם. אבל גם בספר הכוזרי יש טעמי מצוות. וגם במורה נבוכים הוא אומר שזה גזרה. אלא השאלה מה הדגשה. הרב יהודה הלוי אומר, ודאי יש טעמי מצוות. אבל נגיד שהמצווה, היא לא מסתדרת לך בשכל. אז אתה לא תקיים? לא, ודאי תקיים. כן, היסוד הוא שריבונו של המציאה. וזה מורה נבוכים לא מסכים. ודאי הרמה מסכים. שגם אם אתה לא מבין אתה במצווה, זה לא אומר שלא תקיים. אבל הוא יותר מדגיש את הטעם. זה כמו אריסטו, נגד קאט המדברים. שלפי קאט המדברים האל הוא כמו איזה שליט ערבי שרירותי. אתה מוצא חן בעיניי. תן לו מהארנק שלך 1,000 שקל. אבל, אמרת אבל, תהרוג אותו. בעצם גם אותו תהרוג. ואתה תיקח לו את הכסף, אבל קודם אמרת אחרת. אז מה? אני השליט, אני מחליט מה שאני רוצה. רגע, אבל קודם אמרת ככה. אני לא כפוף למה שאמרתי. זה שליט. כל יכול, הוא לא כפוף לו כלום. זה ככה, כת המדברים רואים את האל. אומר הרבה, לא יכול להיות דבר. טוב, נסתיים, נמשך פה. לפני שיקשו עוד קושיות. והרמב"ן ז"ל בפרשת תצא, או פרשת השבוע. עכשיו אתם רואים שיש לי רוח הקודש. לא נכון, עכשיו אתם רואים, אני תמיד ידעתם. זה מיותר. ואמר כי תם שילוח הקן, שלא נתאכזר. אמר, זה לא שכל, אלא זה מידות טובות. כמו שריך שם, וכן פירש טעם אותו ואת בנו, שלא נתאכזר. וזה דעתו מצווה שציווה שנתברך, לעם אשר בחר לקפוא בהם מידות טובות, ולהיטיב להם, מבלי שהוא יתברך מקבל דבר טובה מזה, רק להיטיב לנו, וזה יסוד דעתו. כלומר, מטרת המצוות, זה לא לתועלת השם, לא לתועלת העולם, לא לתועלת השכל, אלא לתועלת האדם, לזכך את, את הבריאות. לא בגלל הרחמנות על האוף, ולא בגלל שזה רצון השם, אלא זה לטובתך. זה לשון הרמב"ן. אין התועלת במצוות לקדוש ברוך הוא בעצמו יתעלה, אבל התועלת באדם עצמו למנוע ממנו נזק או אמונה רעה או מידה מגונה, לזקק את נפשותינו, אם כן, כולם לתועלתנו ילבד, וכן מה שאמרו, לפי שעושה מידותיו שקדוש ברוך הוא רחמים ואינם אל הגזירות, כלומר שלא חס האל על כאן ציפור, ולא הגיעו רחמיו על אותו ועל בנו, שאין רחמיו מגיעים בבעלי הנפש הבהמית, למנוע אותנו מלעשות בהם צורכנו, אבל תם המניע ללמד אותנו מידת הרחמנות, ושלא נתאכזר, כי האכזריות תתפשט בנפש האדם, והנה המצוות האלה במים ובעוף, אינם רחמנות עליהם, אלא גזירות בנו, להדריכים ולמיד אותנו המידות הטובות. הוא אומר, כשהוא לא מרחם על בעלי חיים. עובדה שמותר לאכול אותם, לשחוט אותם, לאכול אותם. מותר לרכב על הסוס, מותר ללב את הכלב. אין רחמנות עליהם.
בוא נקרא לרמב״ם. רמב״ם אומר זה רחמנות על הציבור. אין לו רחמנות על בעלי חיים. אבל יש איסור צער בעלי חיים. זה סתם, סתם להתאכזר. אז יכול להיות שגם זה הוא יסביר. כי זה יכניס בנו מידות רעות. כן. אז הרב אומר ש... כל שלושתם, הרמב״ם והרמב״ן והמר"ן, כולם מסכימים רק על מה להדגיש, זה המחלוקת? זה לא מה שאמרתי כרגע, זה אמרתי כשיש מחלוקת באמונה. זה מחלוקת מה להדגיש. אפשר לומר גם זה פה, אבל קודם, זה אחרי שנגמור ארבע פרקים, נגיד אנחנו הקטנים, מסכימים לשלושתם. אבל אם זה לפי הרמב״ן, שזה בשביל מידות טובות, אז גם הגויים צריכים לשמור את כל המצוות בשביל להתקן את המידות. בסדר, אז זה... הגויים, הם לא נצטוו על מידות טובות באותה מידה שאנחנו נצטווים. יש להם, אין להם תרי"ג מצוות. יש להם שבע מצוות, לא. לא מבקשים מגוי שיעשה לך טובות, מבקשים שלא יתאכזר, שלא ישים אותך במחנה השמדה. אבל לא מבקשים ממנו שיחזיר לך אבידה. הלוואי שלא היו רוצחים וגונבים ונואפים. אז ודאי שיש הבדלים, מה שנדרש מיהודים, מה שנדרש מגויים. אבל בלי שיש גם הרבה גויים עם מידות טובות. למה? הושפעו על ידי התורה במשך אלפי אלפי שנים. עשו סקר עכשיו. לקחו צוות, עשו 500 ניסויים. הוא מגיע למלון, אומר, מצאתי ארנק, אני ממהר. תטפלו. אבל אתה יודע. האם הבן אדם במלון הוא יחזיר את הארנק אולי? אז זה ארנק עם כרטיסי, הכל בלוף, כן? עם כרטיסי, איך קוראים לזה? אשראי? כרטיסים, עם השם וזה. תעודות. תעודות, שאפשר לזהות את הבן אדם. חלק עם כסף, חלק בלי כסף. חשבו ש... אם אין כסף, יחזירו יותר. לא. אם יש כסף, יחזירו יותר. אם אין כסף, מה הבעיה? יש כסף, חבל. אז רואים, 50% עד 70% יחזירו. ותלוי במדינות. במערב. סין וזה. 5%. מעניין. למה הבן אדם הוא מחזיר? הרי לא יתפסו אותו וזה וזה. אז הם נותנים הסבר פסיכולוגי. הוא רוצה להיות ישר בני עצמו. אנחנו אומרים, הוא רוצה להיות ישר. בלי בני עצמו, זה לא הכל חייב להיות הסבר פסיכולוגי. לא כל האנשים הם כאלה. אבל הוא, מן הדין, הוא לא חייב להחזיר אבידה. זה לא בשבע מצוות, אבל הוא אדם ישר, הנה, זה הרבה, 50%, 70%. זה צוות, התבזר בהרבה מדינות. 13 חוקרים, כל פעם אותה כמות כסף בארנק, 13 דולר, לא זוכר. אותו נאום, אל מצאתי את זה, אני ממהר, אתה יכול לדבל בזה. ואחר כך רואים, יחזירו או לא. כי השאירו כרטיס. מעניין. זה סקר שהתפרסם לפני כמה ימים. טוב. אבל הקושיה שלך, אתה אומר, אם זה מידות טובות, גם גויים חייבים. ואם זה שכל, עוד יותר חייב. זה לא קושיה דווקא על הרמב״ם. כי
אם זה שכלי, אז צריך להיות שכלי. שתיים, שתיים זה ארבע. למה שהם לא חייבים? אם זה רצון השם, גם הם חייבים. מה גויים לא צריכים לעשות רצון השם? כלומר, קושיה שלך היא טובה, אבל היא לאו דווקא על הרמב"ן. היא קושיה כוללת. למה הגויים לא חייבים בתרי"ג מצוות? גם על הילדים לא כל כך. כי הם גויים. מה? כי הם גויים. כתוב גם, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני הגויים. זאת אומרת, שאמרנו את החוכמה הזאת, והם לא. נכון. אלא אנחנו מקווים שבעתיד מתאים עליה לדעת את השם יגס. אני רק אומר שהקושיה שלך היא טובה, אבל היא לאו דווקא לרמב"ן. היא קושיה כוללת. למה הגויים לא נסתרו את תרי"ג מצוות? הוא ממשיך. ואם כי אין ראוי להשיג על הרב הגדול זל הרמב"ן. מכל מקום, מי אנחנו הקטנים שמעיזים להקשות קושיות על הרמב"ן? מכל מקום תורה היא, וללמוד על צרכים. אם אני לא מבין, אז אני מותר לי לשאול שאלה בענווה ובחרדת קודש. כי גם בזה, דברי הרמב"ן, לא נחה דעתי. ולא שקטה רוחי בקרבי. אני לא מבין מה הוא אומר. כי לא יתורץ למאן דאמר שלא יטיל קנאה מעשה בראשית, שלא יעשה חילול פירוד בין המצרים שציווה, שלא נתאכזר עם זאת ולא ציווה עם זאת. כלומר, יש הטעם, זה גזרות ולא רחמים. אבל יש גם הטעם, מטיל קנאה, עושה אי שוויון. לכן אסור לומר את זה. אבל לפי טעם הרמב״ם אני מבין את הקושיה, כי היא אומר לפי השכל צריך להרחם על בעלי חיים, צריך להרחם על כולם. אבל אם לפי הרמב״ם זה כדי לחנך, אז כדי לחנך הוא סיבה לציפורים, הוא לא סיבה לזה. אמרנו זה לחנך. כדי לחנך את התלמיד, נתתי לו שיעורי בית. אז למה אתמול לא נתתי שיעורי בית? כי לא ראיתי צורך בשביל לחנך. אמרנו, מה? אני לא, אתן לו שיעורי בית מהבוקר עד הערב? כדי לחנך, אני מטיל, מה אתה לא עושה? חנך את הילד, אתה תשטוף רצפה. למה לא לחבס? למה לא? עזוב. אני שוקל מה צריך לעשות כדי לחנך אותו, ואני לא רוצה להכביד עליו יותר מדי, הוא יקרוס. אז אם זה עניין של חינוך, אז למה, מה הבעיה ציפור כן לא? למה הוא מטיל קינה? מטיל קינה כמה אני יוצר אי שוויון, אבל זה כדי לחנך. זה כמו אתה רוצה שני? זה כבר... הרמב"ן לא אומר את זה. למה אתה נותן שיעורי בית במקצוע א' ולא שיעורי בית במקצוע ב'? כי אני שוקל בשביל לחנך את התלמיד. מה אתה חושב שמקצוע א' יותר קדוש? לא, אני לא חושב כלום. שניים קדושים. פה צריך שיעורי בית, פה לא צריך. שציבה שאני תחזר עם זאת, ציבה עם זאת. ואם כי יכול לומר שאין זה כי למעשה בראשית, כיוון שאין זה מצד השם יתברך, רק מצד האדם, שציבה על האדם שלא להתחזר עם זאת, ולא ציבה על זאת. כלומר, אני יכול לתרץ לפי שיטת הרמב״ם, ולומר, בכל זאת הוא מטיל קינה, ששיטת הרמב"ן הוא לא מטיל קינה. למה הוא לא מטיל קינה? כי זה... זה לא מצד השם, זה מצד האדם.
הקדוש ברוך הוא, למה אתה מעדיף את זה על זה? עושה אי שוויון. אבל האדם מותר לו לעשות אי שוויון. מה? מותר לי לאכול הרבה, לתת יותר אוכל לכלב, פחות לחתול. מה, מה, מה אני חייב? לפי החשבון שלי. למה אתה חורש 8 שעות עם השור ו4 עם החמור? כי ככה נוח לי. אז אתה עושה עוול. אני לא עושה עוול. אבל מכל מקום לא יוצא לי קושי הזאת. כי למה ציוונו על בריאה זו וציוונו על אחרת? האדם ודאי עושה מה שהוא רוצה. הוא לא מטיל קינה. הוא לא אומר שכלב יותר מחתול, חתול יותר מכלב. אבל על פי הצרכים שלו הוא עושה ככה ולא ככה. אבל פה זה השם ציווה. אז למה השם ציווה לאדם הזה? יש קושיה על הרבה. טוב, עד כאן היום. כן. מה מסבירים לילד בן 9 שמחליט שהוא רוצה להיות צמחוני? שהוא רוצה להיות צמחוני? מסבירים לו דבר כזה. א', אם הוא רוצה להיות צמחוני, שיהיה צמחוני. אין איסור להיות צמחוני. איפה כתוב שאיסור להיות צמחוני? אין איסור. יהיה צמחוני. אם הוא לא רוצה לאכול אפונה, מה, אפשר להכריח אותו לאכול אפונה? אם לא רוצה לאכול כלום, אז הוא בסכנה. אבל הוא לא חייב לאכול את הכל. אם הוא חי בארץ שיש רעב, או שהוא אוכל על אפונה או שהוא מת, הוא צריך לאכול אפונה. אבל פה יש הרבה אוכל. זה דבר ראשון. ולכן אם הוא רוצה להיות צמחוני, שיהיה צמחוני. מה הוא מפריע למישהו? עכשיו, דבר שני. הרב קוק מסביר. ואין היה מעשר שני. למה הוא רוצה להיות צמחוני? כי הוא מרחם על בעלי חיים. זה יפה מאוד. אבל חסד צריך לעשות לפי הסדר. קודם כל, אתה צריך לעשות טובה למשפחה שלך. לעזור לאבא, אמא, אחים, בנים, בנות, סבא וסבתא. קודם להם. כשגמרת לעזור לאבא ואמא ולאחים, הם לא צריכים אותך לשום דבר. פתרת להם כל הבעיות על יד אמות, תעזור לעם ישראל. תעשה חסדים ועזרה, תרוץ פה, תרוץ שם. אבל אתה לא יכול לעזור לאנשים זרים, ואתה מכיר את המשפחה שלך. אתה מחלק כסף לעניים, אבל במשפחה שלך יש עניים. תגיד, אתה לא נורמלי לגמרי? נכון. אז קודם כל, המשפחה. אין במשפחה אף אחד זקוק לכסף שלך, הזמן שלך, השכל שלך, מאמץ שלך, כל עם ישראל. גמרת עם כל עם ישראל. לא נשאר יהודי אחד במצוקה. שצריך כסף, שצריך עזרה, שצריך תמיכה נפשית, שצריך אהבה וכולו. אין אף יהודי. מתוך ה-13 מיליון, תעזור לכל המין האנושי. אבל אתה לא יכול לעזור למין האנושי ולהפקיר יהודים. עזרת לכל המין האנושי, לא נשאר אדם אחד מתוך ה-7 מיליארד שיש לו בעיה, שיש לו מצוקה, שיש לו רעב, שיש לו צמא, שאין לו דירה, שאין לו בגדים, הוא מוכה, הוא מסכן, גמרת עם כולם, לא נשאר אף אחד עם בעיה, תעשה חסד לבעלי חיים. כי גם הם יצורים של הקדוש ברוך הוא. אבל צריך ללכת לעשות כסדר. אם אתה לא עושה כסדר, אתה מושחת. הבנת את העיקרון? אבל אומרים ש-30% מהאנשים שצמחונים, יש להם בעיות רפואיות. רפואיות. מה קורה שבעיות רפואיות? בעיות בריאות, בגלל שהם לא מקבלים את כל ה... אתה חוזר לדבר הראשון, לא לתשובה השנייה. כן. תשובה ראשונה. אפשר, זה לא נכון. כל מזון, בשר, דגים, אפשר למסור לו חלופה. אבל צריך לשים לב לזה. כל מה שיש בבעלי החיים,
יש באגוזים, יש בזה, יש בזה. זה יותר יקר. זה נכון שזה יותר יקר. אבל אפשר הכל למצוא. לא חייבים. יכול להיות שאותם אנשים, הם לא שמים לב לזה. יכול להיות. אבל יש חלופות. אבל זה לא הנושא שלנו. מה זה פה קורס דיאטטיקה. זה לא קורס דיאטטיקה. אנחנו מדברים על העיקרון המוסרי. אפשר שאלה בנושא של המידות. אם אנחנו אומרים שהרמב״ם נח לצד השני, היה צריך לשנות את הנטייה שלו בשביל חסד, אדם צריך לנסות לשנות את הטבע שלו, אם יש לו טבע מאוד חכמה להיות יותר... אפשר ללכת לקיצוניות ההפוכה, כן. אז מה השאלה? זה ככה? או שאדם צריך, אומרים, להגיד אני ככה ו... אתה שואל, האם אדם שיש לו מידות רעות, הוא יכול להישאר עם המידות הרעות? לא מידות רעות, מידות טובות, אבל נטייה לחסד. אדם שיש לו מידות טובות, יותר מדי. אם המידה הטובה היא... הרמב"ם זה יותר מדי? מה? אני לא יודע על מה אתה מדבר. הרמב"ם אומר שאדם שיש לו מידה רעה, הוא צריך לקיצוניות השנייה. הוא לא אמר אדם שיש לו מידה טובה, צריך לקיצוניות השנייה. אז מה השאלה? אבל אברהם אבינו היה צריך ללכת לצד של ללכת לעקוד את הבן שלו, שזה היה הפוך מחסד. ללכת? לעקוד את הבן שלו. השם לא אמר לו לשנות את המידות שלו, אלא פה הוא, זה היה ניסיון שהוא צריך להתגבר על האופי שלו בשביל ריבונו של עולם. אז זה ניסיון. הוא לא אמר לו, מהיום אתה לא תהיה איש חסד. אלא פה הוא ביקש. זה התירוץ הראשון. והתירוץ השני הוא שהוא לא עקד את יצחק. נכון? לא לשכוח סוף הפרק. הוא לא עקד. השם אמר לו, לא צריך. אתה חסלו, חסרת את ידך, את יחידך. אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. בסדר, טוב. עד כאן היום. Thank you.